זה המקום בו אתה יכול לחלום, להתפתח ולגדול, פה אצלנו יש הכל. יש כאן אחלה תלמידים וגם אחלה של מורים, משחקים ונהנים, מצטיינים בלימודים. התורנות של המורים קומסי קומסה, וגם הספורט בכדורים, קומסי קומסה, ותומר אבי המנהלה, אוללה אוללה, אבל הצלצולים קומסי קומסה, קומסי קומסי קומסה, קומסי קומסה, קומסי קומסי קומסה. חודש אדם זה חודש נהדר, לי ולך איזו שמחה. עם היועצת חבי רוצים לדבר, מה לעשות? זה לא מתאפשר. פונים למנהל לקבל חתימה, נותן לנו 7, איזו הגזמה. מתחילים את היום, תמיד בתפילה, תמיד מאחר, איזו תקלה. מאשים את אמא זה תמיד בגללה. המים שבקולרים, המחשבים והמקרנים, החונכים והחונכות, האוללה, אבל המנות קומסי קומסה, קומסי קומסי קומסה, קומסי קומסה, קומסי קומסי קומסה. חודש אדם זה חודש נהדר, לי ולך איזו שמחה. רכז הביטחון, המורה יגאל, הוא דבר צהוב, אל תדאג בכלל. המורה אורית באומנות, החדר שמאיר כמו חנות, בהרקדות איזו צפיפות, 100% זה לחוט. קיבלת מכה ולא נורא, חדר מורים תקבל עזרה, קבל את הקרח תביא מנהרה. פורים שמח, בית ספר דיזינגוף, שמחים. חודש נהדר, לי ולך איזו שמחה.